להיכנס אל המדינה. והיו הולכים הבאים עד שבאו אל המדינה. אותה המדינה הייתה חומה סביב לה, ואין נכנסים אליה כי אם בשער אחד. וצריכים לסביב כמה פרסאות עד שבאים אל השער וכנס אל המדינה, והלכו וסביבו עד שבאו אל השער. ובאו אל השער לא רצו להניח אותם להיכנס. למה? היות שהמלך של המדינה מת, ונשאר הבן מלך. והניח המלך צבא, באשר שעד עכשיו היו קוראים את המדינה מדינה טיפשית ומלך חכם, עכשיו יהיו קוראים אותה להפך, מדינה חכמה ומלך טיפש. ומי שיחגור מותניו לזה שיחזור השם לקדמותו, דהיינו שיהיו חוזרים וקוראים את המדינה בשם הראשון, דהיינו מדינה טיפשית ומלך חכם, הוא יהיה מלך. על כן אין מניחים שום אדם להיכנס אל המדינה, כי אם מי שיחגור מותניו לזה. על כן לא רצו להניח אותו להיכנס. אמרו לו, אתה יכול לחגור מותניך לזה? להחזיר אל המדינה השם הראשון? בוודאי אי אפשר להכניס את עצמו לדבר כזה, ולכו להכניסו. עוד פעם, הייתה מדינה שהיה שם המלך, שכשהמלך היה חי, היו קוראים למדינה, מדינה טיפשה למלך חכם. וכשהמלך מת, הוא אמר, אני נותן לכם בצוואה, והבן שלו נשאר, אבל הוא אמר, נותן לכם בצוואה, שמהיום לא יקראו למדינה מדינה טיפשה ומלך חכם, יקראו למדינה מדינה חכמה ומלך טיפש. ואמרו, אנחנו עכשיו לא נותנים לאף אחד להיכנס, רק למי שיהיה, רק מי שהולך על הכל. זאת אומרת, מי שהצליח, אנחנו מוכנים לתת לבן להיכנס, רק אם הוא יהיה מסוגל להחזיר חזרה את השם הקודם, שהמלך הוא חכם והמדינה היא הטיפשה, ואז מי שהצליח גם להפוך אותו למלך. מה זה שכל שבדבר? שכשהיית מלך, אז האחדות הייתה חכמה, והנפרדות הייתה טיפשה. עכשיו האחדות מתה לצורך העניין, האחדות מתה, ועכשיו מי נשאר? הנפרדות. מי אתה חושב שיותר חכם? הנפרדות או האחדות? הנפרדות, כאילו למי אתה מתייחס יותר ברצינות? הנפרדות. זאת אומרת, מי בעיניך החכם? הנפרדות. עכשיו, זה נקרא שהתהפך הגלגלות. עכשיו, הם אומרים לך, אתה רוצה להיכנס למדינה, אתה צריך להחזיר דבר לקדמותו, אתה צריך להגיע למצב של המלך יקראו החכם, שהאחדות תהיה החכם, והבן נהיה הטיפש. צריך לזה. בכל מקרה אמרו לו, אתה יכול להתחייב, שאתה יכול לחשוב שהעיקר של המציאות זה האחדות ולא הנפרדות? ובוודאי אי אפשר להכניס את עצמו לדבר כזה. איך אני יכול להתחייב כזה דבר? ולא יכול להיכנס. בכל מקרה, אחר כך הוא היה בחוץ, ואז מישהו פה נתן לו איזה משהו מסוים, שהוא אמר לו, אני יודע דבר שהוא טוב יותר ממה שיש לך. דהיינו, שאני יודע דבר שקיבלתי מאבות אבותיי, להיות מבין דבר מתוך דבר. היינו, שאני יודע דבר כזה שקיבלתי מאבות אבותיי, שיכולים להיות על ידם מבין דבר מתוך דבר. שכשאחד אומר איזה דיבור באלמה, יכולים על ידי הקבלה הנעל שיש לי להבין דבר מתוך דבר. ועדיין לא גיליתי זאת לשום אדם בעולם. בכן אני אלמד אותך הדבר הזה, ואתה תיתן לי את כלי הזאת כנל. ואז היה מישהו שהציע לו בחוץ, מחוץ לעירה, מישהו שהציע לו, אמר לו, תקשיב, מה ייתן לך, מה שיש לך? כאן לא שם איזה משהו, שאם הוא מניח את זה על איזה סוס, פתאום הסוס היה מתחיל לשיר שירים. אז הוא אמר, מה ייתן לך הדבר הזה? אני אתן לך משהו יותר טוב, אני אתן לך שתוכל להבין דברים מתוך דבר, שכשמישהו יגיד משהו, שתוכל להבין מזה עוד משהו נוסף. אז הבן מלך לקח את הדבר הזה, ונתשב הבן מלך האמת, שבאמת זה דבר נפלא להיות מבין דבר מתוך דבר, ונתן לו את הכלי. והוא, היינו האדם של הסוס, הלך ולמדו הדבר, ומבין דבר מתוך דבר. בכל מקרה, בן מלך, מאחר שהוא הבין דבר מתוך דבר, אז הוא אמר, אוקיי, אז אני יכול להיכנס למדינה. הוא כבר הבין שלמרות שהוא עוד לא מבין איך להחזיר את השם הקודם, אבל הוא כן יכול. בכל מקרה, מה הוא עשה? ואמר לאותם אנשים שלא רצו להניח להיכנס שום אדם, כי אם ישחקו מותניו, שתיתנו לי להיכנס, ואני אחזיר את המדינה את השם הראשון, וניח אותו להיכנס. והודיעו אל השרים שנמצא איש כזה שרוצה לחגור מותניו לזה, להחזיר למדינה את השם הראשון. והביאו אל השרים של המדינה. אז הביאו את הבן מלך הזה אל השרים. אמרו לו, שרים, תדע שגם אנחנו, אין לנו טיפשים חס ושלום. אל תחשוב שאנחנו טיפשים. אלא מה שהמלך שהיה חכם גדול, מופלג מאוד, אשר כנגדו כולנו נחשבנו טיפשים. זאת אומרת, אמרו לו, אל תחשוב שאתה בקלות יכול לגרום לכך שלמדינה יקראו מלך חכם ומדינה טיפשית. כי המדינה לא באמת טיפשית.
המדינה היא חכמה, אבל המלך היה כל כך חכם, שביחס שהוא היה כל כך חכם, אז הכי חכמים הוא נחשב טיפשים לידו. אמרו לו, אנחנו מאוד חכמים, וכדי להגיע למצב שהמלך יהיה יותר חכם מכולנו, זה לא תחשוב שזה כל כך קל. אבל כן, אתה מדינה, אני קצת מדינה טיפשית, מלך חכם, ואחר כך נפטר המלך, ונשאר הבן מלך, וגם הוא חכם. אבל כנגדנו אינו חכם כלל, כאילו אומרים לו, תראה, גם הבן של המלך הוא חכם, אבל לא חכם יותר מדי שיקרו שאנחנו טיפשים. לכן הוא נחשב הטיפש, ואנחנו החכמים ביחס אליו. על כן נקראת המדינה עכשיו להפך, מדינה חכמה ומלך טיפש. והניח המלך צוואה, שמי שימצא חכם כזה, שיוכל להחזיר למדינה השם הראשון, הוא יהיה מלך. המלך אמר צוואה. וציווה לבנו שכשימצא איש כזה, יסתלקו מן המלוכה. המלך אמר צוואה לבן שלו, תקשיב, אני אומר שתחפשו מישהו שהוא יהיה כל כך חכם, יותר מהכי חכם במדינה, עד כדי כך שיהיה כל כך חכם, שכל החכמים של המדינה יחשבו טיפשים, ואז אם ימצאו אותו, אתה צריך להתפטר, הוא יהיה המלך, לא אתה. ואותו האיש יהיה נעשה מלך, אנו כשימצא חכם כזה שיהיה מופלא בחוכמה מאוד מאוד, עד שכנגדו יהיו כולם טיפשים, הוא יהיה מלך. זאת אומרת, מדובר פה על חשיבה מסוימת, שהיא כל כך חכמה, שכל מה שאתה אומר זה כבר נשם לטיפש. אתה מבין מה הכוונה, נכון? החשיבה המוחלטת, לצורך העניין, אם אתה חושב בצורה מוחלטת, כל מחשבה שאתה חושב יחסית היא טיפשית, כי היא לא אמיתית. אתה מצליח לראות את החיבורים. המלך הטיפה, המלך החכם הוא המוחלט. ברגע ששכחו את המוחלט, אז עכשיו כבר חכמים נחשבים לטיפשים. סליחה, הטיפשים נחשבים לחכמים. אבל הטכניקה פה זה לקחת את החשיבה המוחלטת, האבסולוטית, ובאמצעותה כל דבר לידה כבר נשאר טיפשי. כי זה האיש שיכול להחזיר למדינה את השם הראשון, כי הוא חוזר וקוראים אותה מדינה טיפשית, מלך חכם, כי הם כולם טיפשים כנגדו. תסתכל רק מה הם חיפשו. הם חיפשו מלך שיהיה כל כך חכם שהם יחשבו לטיפשים. כי בדרך כלל מה אנשים מחפשים? שהם מלך טיפש, שהם יוכלו לנהל אותו, כי אנחנו יותר חכמים מהמלך שלנו, אנחנו ננהל אותו. אבל פה זה היה מדינה הפוכה, שהם היו כל כך חכמים, שהם חיפשו מישהו שיהיה עוד יותר חכם מהם, שהוא יהיה כל כך חכם, שהם יחשבו לטיפשים. על כן תדע לאיזה דבר אתה מכניס את עצמך. כל זה אמרו לו השרים, ואמרו לו, היינו גם כן השרים הנ"ל, כי כל זה המשך דבריהם, הניסיון יהיה, אם אתה חכם כזה, עכשיו איך נדע אם אתה באמת חכם, איך נדע אם אתה כל כך חכם כמו שאתה אומר. היות שיש כאן גן, שנשאר מן המלך שהיה, שהוא היה חכם גדול מאוד. המלך שהיה, היה לו גן. המלך הזה היה מאוד חכם. והגן הוא נפלא מאוד מאוד, שגדלים פה כלי מתכות, כלי כסף וכלי זהב, והוא נפלא ונורא מאוד. נורא במובן מרגש. אך אי אפשר להיכנס בו. למה אי אפשר להיכנס בו? למה יש גן כל כך יפה ואי אפשר להיכנס אליו? כי כשנכנס בו אדם, איך שאדם נכנס לגן, אזי תכף מתחילים שם לרודפו. פתאום מתחילים לרדוף אחרי הבן אדם הזה, ורודפים אותו. והוא צועק. והוא אינו יודע כלל ואינו רואה מי רודף אותו. הוא רודפים אותו, הוא מתחיל לצעוק, רודפים אותי, כואב לי, תרביצו לי. והוא לא יודע ואינו רואה מי רודף אותו. וכך הם רודפים אותו עד שמבריחים אותו מן הגן. על כן, נראה אם אתה חכם, אם תוכל להיכנס אל הגן הזה. הוא לא, אם אתה חכם, בוא נראה לך, נכנס לגן הזה, יש גן, שכל מי שמנסה להיכנס לגן הזה, ישר מתחיל לחטוף מכות, מרביצים לו, והוא צועק, ורודפים אותו, הוא מתחיל לזה, עד שהוא בורח. ואלה שרודפים אותו הם כל כך מפחידים, שאפילו אתה לא רואה אותם, בכלל הם רודפים אחריך. אמרו לו, בוא נראה אם אתה חכם, תוכל להיכנס, תבין את הנמשל, נכון? בחיפוש, אתה מתחיל לחפש את עצמך, אתה פתאום אתה מתחיל להרגיש רע. למה? לא יודע. אבל אני מתחיל להרגיש רע. למה רע לך? אני מתחיל לפחד. זה, מה? מי מרביץ לך? אף אחד. בוא נמשיך. ושאל, אם מכים את האדם הנכנס, הוא אמר להם, תגידו לי, מישהו מכיר אותו? פיזית, יש לו שהוא, מישהו מרביץ לו פיזית? אמרו לו, תראה, העיקר שרודפים אותו, והוא אינו יודע כלל מי ומי רודף אותו, ובורך לו בעלה גדולה מאוד. כי כן סיפרו להם בני אדם שנכנסים לשם. זאת אומרת, אמרו, זה לא שמישהו מכה אותך פיזית. זה פשוט, אתם רודפים אחריך, אתה לא יודע מי רודף אחריך, ואז אתה מתחיל להיכנס בקירות, להרביץ לעצמך, ובורח משם, בבעלה גדולה מאוד.
והלך אל הגן. היינו, זה הבן מלך האמת, וראה שיש לו חומה סביב. ראה הבן מלך שיש לגן הזה חומה. והשער פתוח, ואין שם שומרים. כי בוודאי אין צריכים שומרים לזה הגן, כאילו למרות שזה גן הכי יפה בעולם, אבל לא צריך לשמור עליו, אבל כשהם מפחדים להיכנס. והוא הולך אצל הגן, מסתכל וראה, שעומד שם אצל הגן אדם. היינו, שהיה מצויר שם אדם. הוא ראה שליד הגן יש ציור של איזה בן אדם. מסתכל וראה שלמעלה מעל האדם יש דף שכתוב שם שזה האדם היה מלך לפני כמה מאות שנים, ובימי המלך הזה היה שלום. כי עד אותו המלך היו מלחמות, ואחריו גם כן היו מלחמות. ובימי המלך הזה היה שלום. הוא ראה שהיה תמונה של איזה מלך, שהיה כתוב שהמלך הזה בזמנו היה שלום, כי לפניו היה מלחמות, ואחריו היה מלחמות, אבל בזמנו היה שלום. והתבונן. זאת אומרת, הוא בעצם ראה שיש חשיבה מסוימת, שבלעדיה אין שלום ואיתה יש שלום. מה זה החשיבה הזאת שיש איתה תמיד שלום? החשיבה שמחברת דבר ליפוחו. החשיבה שאומרת שאין הבדל בין דבר ליפוחו. אין אפשרות לריב שם. אין אפשרות לריב, כי אין דבר בין דבר ליפוחו. איך תריב? זה הכוונה מלך. מלך שהיה... בירם שלום. כן, בירם שלום. זאת אומרת, יש חשיבה מסוימת שאין הבדל, אין הבדל, לא, כן, אין מה לריב. והתבונן, מאחר שכבר נעשה מבין דבר מתוך דבר, שהכל תלוי בזה האדם. שכשנכנסים לגן ורודפים אותו, שאם אתה נכנס לגן ורודפים אותו, אין צריכים לברוח כלל, אתה לא צריך לברוח. רק לעמוד עצמו אצל האדם, על זה ינצל, כל פעם שרודפים אחריך, פשוט לך תעמוד ליד הציור הזה, ולא יקרה לך כלום, מה יכול לקרות? כי יש שלום, בזמן לא של המלך. ויותר מזה הוא הבין, שאם קחו את האדם הזה, ויעמדו אותו לפנים בתוך הגן הזה, זאת אומרת שאם יקחו את התמונה הזאת של המלך הזה וישימו אותו באמצע של הגן, כאילו שזה יהיה המרכז, אזי יוכל כל אדם להיכנס בשלום אל הגן הזה. כל זה יבין הבן מלך האמת, על ידי שאני דבר בתוך דבר כנן. והלך ונכנס אל הגן. בטרף כשהתחילו לרודפו, הלך ועמד אצל האדם הנעל, שעומד אצל הגן ובחוץ, ועל ידי זה יצא בשלום בלי פגע כלל. כי אחרים, כשנכנסו לגן והתחילו לרודפם, היו בורחים בבעלה גדולה מאוד, והיו מוקים ונלקים על ידי זה. זאת אומרת, לא היו מרביצים להם, רק ברוב הפחד שלהם, הם היו בורחים, ואז הם היו חוטפים מכות, בעצם שהם ברחו. לא בעצם זה שהרביצו להם, תמיד הכוונה. זה לא שמישהו בא והרביץ להם, פשוט ברחו, אז מרוב שהם ברחו, הם נפלו וחטפו מכות. תמיד הכוונה, תמיד הכוונה. המילה, פחד ברחו, במהלך הפריחה... בדיוק, לא בעצם שהרביצו, אף אחד לא הרביץ להם, זאת אומרת, והוא יצא בשלום ושלווה, על ידי שעמד עצמו לצל האדם. הוא ברגע שהוא באים להרביץ לו, אז שאמרו לו, אנחנו עודפים אחריך, במקום לרוץ כמו חמור ולחטוף מכות בדרך, הוא אמר, מה אתם זה? אוקיי, איפה התמונה של המלך, של השלום? תהיה, אני מחזיק אותה. זהו, אתה לא יכול להרביץ לי. יאללה, לא מפחידים אותי. השרים ראו ותמרו על שיצא בשלום. ואזי ציווה זה הבן מלך האמת לקחת את האדם הנעל ולהעמיד אותו בפנים בתוך הגן וכן עשו, ואזי עברו כל השרים בתוך הגן ונכנסו ורצו בשלום בלי פגע כלל. עכשיו בוא נסביר את זה. אחר כך, יש פה עוד סיפור נוסף, כי אמרו לו, יש לנו עוד מבחן בשבילך לעשות. יש עוד מבחן. למרות שהמבחן השני הוא בדיוק כמו המבחן הראשון, רק בסיפור אחר. עוד פעם, אחר כך יש עוד מבחן שהם עשו לו. יש מה שנחמד ברבי נחמן, נגיד אחרי שהוא סיפר לו את הסיפור, הוא אמר להם, יש עוד דברים שקרו, אבל לא צריך לגלות לכם. יש עוד דברים שהמלך עשה, שהיה במדינה הזאת, הוא עשה דבר כזה, ועשה דבר כזה, אבל לא סיפרתי לכם את כל הסיפור. כדי להגיד להם, אל תחשבו שבזה זה נגמר, יש פה עוד הרבה מעבר. עכשיו בוא נדבר על הסיפור הזה, על הגן. תראה, מה שיש בסרטון, שהיה בסמתי אותו בסרטון, שהיה מאסטר אחד, מאסטר מסוים, זה בהמשך של מה שדיברנו אתמול, על הקבצן שחשב שהוא מלך. אז הוא בא, רגע, אם אני מלך, למה אני לא מבין בספרים?
הוא אמר, טוב, כנראה שאף אחד לא צריך להבין בספרים. ואז היה סיפור, הוא היה, בקיצור, יש אחד מאסטר, שהוא היה בטוח שיש לו כוחות מטאפיזיים. ראית את הסרטון הזה? ואז הוא היה עושה ככה, כאילו קארטה כזה, והתלמידים שלו, בלי שהוא הנוגע בהם, הם היו נופלים. זה צ'ק, הם נופלים. והתלמידים שלו לא תגיד רק אומרים, נופלים, משתתחים על הרצפה, מתהפכים, נופלים. עכשיו, הוא היה כל כך בטוח שיש לו כוח, יש לו כוחות או משהו, שהוא אמר, אני מציע עכשיו סכום מסוים של כסף למי שיצליח להתמודד נגדי. אז בא איזה מישהו, אמרו לו, אני אתמודד נגדך. אז הוא עולה איתו, הוא החתים אותו, אין בעיה, אתה מישור. אתה תראה את זה אחר כך, תראה את זה פוזי, תראה את בעין, זה לא סיפור, תראה את בעין. ואז הוא עולה איתו לזירה, ואז הלוחם הזה עומד מול המאסטר הזה, והמאסטר עושה לו, אז הלוחם הזה, שהוא, בפעם הראשונה שהמאסטר עשה לו ככה, הוא הלך אחורה, אמר, רגע, רגע, רגע. מה, אני אמור ליפול עכשיו? ואז הוא אומר, רגע, רגע, אבל לא הרגשתי את המכה. ואז הלוחם הזה מה בעשה? נתן לו מכה למאסטר הזה. אז המאסטר נפל. אז המאסטר אמר, רגע, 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 רגע. פה יש טעות אנוש, משהו פה, אולי לא הייתי בריכוז, אולי הכוחות שלי, משהו פה לא הגיוני, זה כנראה חלום רע. אז המאסטר אמרו לו, אתה רוצה להמשיך את הקרב? אמר, כן, ברור, מה, אני, יש לי כוחות, אני... המשיכו את הקרב, אז אחרי 2-3 שניות, הלוחם הזה בא, נתן לו בעיטות, מכות, אפילו עשה לרצפה, כיסח אותו, עצרו את הקרב כדי שלא יחסה לו גם המאסטר. עכשיו, השאלה המעניינת, אחת ההיבטים המעניינים בסיפור, זה לכאורה, התלמידים של המאסטר מלכתחילה, למה הם נפלו? הרי, עכשיו, זה אנשים נורמטיביים, נורמליים, שמישהו עושה להם, הוא, והם נופלים. אבל לא נגע בך, מה אתה נופל? מה עשה לך? אלא מה, שעל הפחד כל כך גדול, הוא האמין שהוא צריך ליפול ולכן הוא דפל. הוא כאילו כל כך האמין, שיש, כי איך תסביר את זה? איך תסביר שהוא רק עשה לו תנועה והוא נפל? לא נגע בו בכלל. אלא מה, שהוא האמין שהוא צריך ליפול, לכן הוא כאילו אפילו הרגיש את הכאב. הם כאילו ממש, היית רואה שהמאסטר עושה להם ככה, בלי לגוע בהם, ממש כאילו עושה ככה, כאילו גואב לו. מה עשה לך? מה נגע בך לך? עכשיו, זה כמו בסיפור פה, עם הגן המבוכה. עכשיו, מה זה אומר? מה המשל? מה הנמשל? כל בן אדם בחיים יש לו פחדים מסוימים. ואז הוא אומר, אני עכשיו רוצה לא לפחד יותר. ואז הוא מתחיל לשאול את עצמו רגע, למה אני מפחד? להיכנס לתוך הגן, לבדוק מה יש בגן הזה. כי בגן, מה זה הגן? החיים הטובים, שבהם אתה לא מפחד, לא פה, לא שם. ואז הוא נכנס לגן. עכשיו בן אדם מתחיל להיכנס לגן, מתחיל לרדוף אחריו. מה זה הוא מתחיל לרדוף? הוא מתחיל להגיש רע. הוא מתחיל לשאול את עצמו שאלות, ופתאום הוא מתחיל להגיש רע. עכשיו, אף אחד בעולם, שהתחיל לבדוק את הפחדים שלו, כל בן אדם בעולם, שנגיד בודק את הפחדים שלו, למה אני מפחד, דוגמה, למה בן אדם מפחד, בודק את הפחדים, אף אחד בעולם לא יכול להגיד שקרה לו משהו רע בפועל מזה שהוא שאל את עצמו למה הוא מפחד. אלא מה? הבן אדם פתאום מתחיל להרגיש תחושות לא נעימות, ולפעמים בגלל שהוא בורח, לכן הוא חוטף מכות. לא בגלל שהוא שאל את השאלה הוא חטף מכות, הוא חטף את המכות בגלל שהוא ברח באמצע. אתה מבין את הכוונה? הבן אדם נכנס, רוצה להיכנס לגן. עד שהוא בא להיכנס לגן, רודפים אחריו. מי רודף אחריו? ראית מי רודף אחריך? לא, אז למה אתה בורח? עכשיו, מה זה פרקטי? בן אדם בא לחפש את עצמו, לשאול של הרגע, למה אני? למה פה? למה שם? פתאום מתחיל להרגיש פחדים, פחדים. ומה אתה מפחד? לא יודע. אז למה אתה מפחד באמת אם אתה לא יודע למה אתה מפחד מהם? כי רוב האנשים, או כל האנשים שמפחדים, שואל אותו, למה אתה מפחד? הוא לא באמת יודע להסביר מה הוא מפחד. למה אתה מפחד? כי זה. ולמה זה כי זה, ולמה זה כי זה, אוקיי, ולמה אתה מפחד מכל זה, לא יודע. אז למה אתה מפחד? עכשיו, באנשים בורחים, עכשיו, אתה אומר לו, רגע, הפחדים שלך עשו לך משהו רע? הם לא עשו לך שום דבר, אלא מה שאתה בורח מהם, אז אתה עכשיו מתחיל להרביץ לעצמך. בכל מקרה, בן מלך הבין, כי זה בדיוק, כי אותם אנשים שנראה לך מטומטמים, אתה אומר, מה אתם נופלים כשהוא לא פגע בכם?
אבל זה אותו דבר, זה אותו דבר, גם הרצונות שאתה מנסה להתמודד נגדם, יוכל אנחנו נרביץ לך, אנחנו נעשה לך, מה תעשו? מה אתם יכולים לעשות? הרי הם לא יכולים לעשות לך כלום בעיקרון, הרצונות לא יכולים לעשות לך. אבל, אבל הם לא באמת, אבל מה האמת האמיתית? שהם לא באמת עשו לך כלום. אז הרגשת רע, מה קרה? אז הרגשת רע, מה קרה? תרגיש רע, מה עשית לי? הנה אני פה, אני קיים, מה קרה? מה זה הרגשות רעות? זה גם רצונות. עכשיו, מה הבן מלך עשה? הוא הבין שכשרודפים אחריו, יש שתי אנשים, יש את הטיפש, שכשרודפים אחריו, הוא אומר, אה, חוטפים לי, כואב לי, מתחיל לברוח, ואז הוא, ואז הוא חוטף מכות. ואז הוא אומר, אי אפשר להיכנס לגן הזה, מרביצים פה לאנשים, ומי שיתחיל לבדוק ישתגע, ויהיה לו רע, ומתחיל להגיד שהגן לא בסדר. הוא חושב שהוא חכם, ושהמלך טיפש. אתה מבין? אבל הבן מלך, שהוא היה חכם, הוא אמר להם, אתם הטיפשים. אתם לא מבינים, יש מלך שהשלום שלו. כל פעם רודפים אחריך, במקום לברוח מאלה שרודפים אחריך, תשתמש נגדם בטכניקה שאומרת בוא נבדוק מה האמת, ותראה שאין הבדל בין דבר לדבר, ואז אף אחד לא רודף אחריך. כל פעם שאתה מחפש, אתה מתחיל להרגיש רע, שתי אפשרות, או שאתה בורח מהרע, ואז אתה מתחיל לחטוף את המכות, או שאתה אומר עכשיו נעשה הפוך, אני מתחיל להרגיש רע, עכשיו אני אעשה עוד יותר את הטכניקה, שמלך שהשלום שלו, בוא נחפש למצוא דרך, שזה לא ישנה אם זה ככה או ככה. נגיד שאתה מחפש ואתה מרגיש רע מזה שאתה רחוק מהמטרה שלך, מה? אז ממה נובע שורש הרע? זה שאתה חושב שאתה רחוק. עכשיו אם יש לך שכל, אתה אומר לצלך רגע, האם באמת יש הבדל בין רחוק לקרוב? לשם אתה תכוון. מי מכה אותך, את הבן אדם? המחשבה שאומרת, אתה רחוק, אתה רחוק, אתה רחוק. אבל היה מלך, ואז היה אחד טיפש, אמר, טוב, בוא נברח, ברח, חטף מכות. אבל היה אחד חכם, אמר, רגע, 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 רגע. אתה רחוק, אתה רחוק, אתה רחוק, רחוק מאיפה? מי רחוק? לאיפה רחוק? המלך של השלום שלו, זה החשיבה שאין לה מלחמות. אין הבדל בין רחוק לקרוב. ומה הרעיון ששם את זה באמצע? עכשיו, מה הרעיון? יש פה שתי מהלכים, יש... זה ביחס לבן אדם עצמו. יש מצב שרודפות אותך מחשבות רעות, ואז אתה בורח לשכל של האחדות. אתה אומר, אוקיי, בוא נברח למחשבה שאומרת שאין הבדל בין רחוק לקרוב. אבל זה אתה כל פעם צריך לברוח לשם. אבל אם אתה תיקח את התמונה של המלך ואתה תשים אותה באמצע של הגן, אז כל פעם שבן אדם הולך, הוא כבר מסתכל מראש על המלך הזה, אז כולם יכולים להיכנס בשלום, אף אחד לא ידוף אחריך. זאת אומרת, אם אתה מרוכז, אם המרכז שלך, האין הבדל הזה, נגיד האין הבדל, לצורך העניין, מלך של השלום שלו, אין מלחמה, הכל טוב, אין מלחמה, אין הבדל, לצורך העניין, אם זה מרכז הגן, אז כולם יכולים להיכנס בשלום. יש פה כמה דימויים. דימוי אחד, שאחרי שהבן מלך הבין את עצמו, הוא עזר לאחרים להבין את עצמם. זה דימוי אחד. דימוי שני, שבתוך הבן מלך עצמו יש כמה כוחות. הוא בהתחלה ראה פעם אחת שזה עובד לו, אז הוא אמר, עכשיו מצאתי את השיטה, עכשיו כל פעם אני אשים שזה יהיה המצפן שלי, ואז אני כבר יכול להיכנס לגן בלי בעיה. אמרנו שאם המרכז של החשיבה שלך הוא נמצא על המלך של השלום שלו, אז במילה אף אחד לא רודף אחריך יותר. זאת אומרת שלמה רדפו אחרי הבן אדם, למה רדפו? כי המלך לא היה במרכז הגן. המהות לא הייתה המרכז. אם ההבנה של האחדות היא המרכז, של המוחלטות היא המרכז, הגן אתה יכול להיכנס, ליהנות, לטייל, לבלות הכל. אבל אם את החשיבה של המוחלטות שמת בצד, באיזה צד כזה בפינה, כל פעם שאתה נכנס לגן מתחיל לרדוף אחריך. מי רודף אחריך? הרצונות. אתה רוצה משהו? פתאום קופצים עליך רצונות אחרים. אתה רוצה את זה? אז אתה אומר, טוב, טוב, בוא נלך לשם, קופצים עליך עוד רצונות אחרים. למה? כי איבדת הפוקוס שהמרכז אין הבדל בין הרצונות בכלל. אם אתה זוכר שהכל אחד, ומתוך זה אתה בא לנפרדות, עכשיו אתה יכול לשחק בגן, להיכנס, לצאת, לטייל, לבוא ללכת. אבל אם
את החשיבה של האחד, של מה האמת האמיתית שבאמת אין הבדל, אם את החשיבה הזאת שמת אותה בצד, עכשיו אתה בא להיכנס לגן, אתה בקטסטרופה, כי כל מה שאתה מנסה להשיג, אתה רואה באיזה חיסרון, אתה פה, שם, סיפורים בעניינים. ומה זה הבנה מדבר מתוך דבר? אה? יש לך דבר מתוך דבר. אני אגיד לך, תסתכל. מה היה, לפני שהוא הבין דבר מתוך דבר, מה היה? היה כזה דבר. היה כזה דבר. בתוך כך ראה שעומד הסוס של אותו אדם ולקח הכלי הנעל וניחה על הסוס והתחיל לנגן הניגון הנפלא מאוד כנעל. תסתכל, תראה. שנייה אחת. מסופר על הבן מלך והבן שפחה שהם היו ביער, אז היה בלילה, היה ככה, כי עכשיו בסיפור כבר צריך לחזור אחורה, עוד אחורה, עוד אחורה, להסביר לך איך יש את השאלות האירועים. בכל מקרה, היה כזה דבר. בלילה, הבן מלך והבן שפחה ישנו אצל איש היער. איש היער הוא במובן הצדיק. מה זה הצדיק? למה הצדיק נקרא איש יער? הוא כאילו לא קשור, הוא לא קשור לעולם. עכשיו, עד כדי כך, אבל מצד שני, אם אתה מבין שאתה ביער, אתה אומר, מי שיכול לעזור לי זה רק האיש יער. זאת אומרת, אתה אומר, רגע, אבל גם אני ביער, כאילו, אני צריך איש יער שיסביר לך להסתדר פה. רק מישהו שלא קשור לפה, לא יכול להסביר לי מה קורה פה. עכשיו, ואז, תראה, בלילה, יש פה בסיפור שמסופר, שהם רצו להיכנס לבית איש היער. כדי שלא יטרפו אותו, הוא אמר לו, אין בה, בוא תשאל אצלי בלילה. הוא אמר לו, אבל איך אנחנו יכולים להגיע לבית שלך? יש פה נחשים מהקרבים, איך אנחנו יכולים להיכנס לבית? אז הוא אומר לו, תגיד לי, הנחשים מהקרבים זה מטריד אותך, הבית שלי בכלל נמצא באוויר. גם אם אין נחשים מהקרבים זה לא יכול להיכנס. אל תדאג, אני אכניס אותך, אני אדלק לך גם הנחשים מהקרבים, גם עכשיו, מה המובן? המובן שהבית של הצדיק הוא כאילו נמצא באוויר, הוא כאילו בלתי מושג לצורך העניין. עכשיו, בכל מקרה בלילה הם ישנו שם אצל איש היער הזה, ואז פתאום הם שמעו שהאריה שואג והעופות מצפצפים וכולם רואים בקול, ובתחילה נזדעזעו מאוד. כאילו ברגע שהבן אדם מתחיל להסתכל פנימה, הוא פתאום מתחיל לראות מלא דברים שקורים שם, רצונות ופחדים וסיפורים ותאוות ותשוקות, ומתחיל לשמוע הרבה דברים. ובתחילה נתגעזו מאוד, ולא נטו את אוזנם אל הכל מחוות הפחד, הם מאוד פחדו להסתכל על זה, מאוד פחדו. אחר כך היטו אוזנם ושמעו שהוא כל נגינה וסימרה נפלאה ונוראה מאוד. ואחר כך, כאילו היה תהליך מסוים, שמאוד פחדו, מה שהם התבוננו בזה, הם פתאום שמו לב שמה שמאוד מפחיד אותם, זה בכלל יש פסוק של מוזיקה, ממה שמפחיד אותם. והיטו אוזנם יותר, ושמעו שהוא כל זמרה ונגינה נפלאה מאוד מאוד, שהוא תענוג נפלא ועצום מאוד לשמוע זאת, שכל התענוגים של העולם כולם כעין ונחשבים, ואינם נחשבים ובטלים לגמרי, נגד התענוג הנפלא של הנגינה הזאת. עכשיו, ודיברו ביניהם, כאילו מה שהכי הפחיד אותם, פתאום ראו שזה הדבר הכי יפה שיש. ודיברו ביניהם שישארו כאן, כי יש להם יכול לשתות, ומתנגדים בתענוג הנפלא כזה, שכל מיני תענוגים בטלים כזה. ואז, הבן מלך שאל את איש היער, תגיד לי, מה זה הדבר הזה? מה זה המוזיקה הזאת? אז הוא אמר לו, תגיד לי מה, אז הוא הסביר לו איזה הסבר, הוא הסביר לו למה יש את המוזיקה ולמה הם שרים שיר וכו' וכו'. ואז האיש היער אמר לבן מלך, אמר לו, מה אתה מתלהב מזה? מה אתה מתלהב מזה שאתה פתאום שומע, אתה כל כך מתלהב מזה שהדבר הכי מפחיד נשמע לך מוזיקה? מה זה? יש לי משהו שאני קיבלתי מאבותיי, שיש לי איזה דבר מסוים, כלי מסוים, שאם אתה שם אותו על איזה בהמה או חיה, פתאום הבהמה מחיה לנגן. אתה לוקח, אני תולך ברחוב,
דוגמה, אתה הולך... אתה הולך, נגיד, אני אתן פה דוגמה. דוגמה. עכשיו, מה הכוונה לדוגמה? היה פה מישהו, עכשיו, שמרו ליד העיר, היה מישהו עם סוס שרצה להיכנס, ואז האיש, הבן של המלך, לקח את הכלי הזה, שם אותו על הסוס, פתאום הסוס התחיל להשמיע מוזיקה. אז הוא אומר לו, כאילו, אז האיש היה, אמר לבן מלך, מה אתה מתלהב מזה? הרי יש לי כלי שאתה יכול לשים אותו, כל דבר מזה ינגן לך. ואז, עכשיו, מה הנמשל של הדבר? רגע, ואז האיש של הסוס אמר לו, תמכור לי את הכלי הזאת. אמר לו, מה תוכל לתת לי? אמר לו, אני יכול ללמד אותך איך לגעת דבר מתוך דבר. עכשיו, מה הכוונה בסיפור? מה הכוונה של הסיפור? הכוונה של הסיפור היא כזאת, הכוונה היא שהבן אדם, יש משהו שמאוד נראה לו רע. אז פתאום הוא פוגש את איש היער, לא את איש היער, הוא פוגש את איש היער, הוא נמצא בחיצתו, אז הוא פתאום רואה שהדבר שהכי מפחיד אותו זה בכלל יש פה איזה משהו מעניין מאחורה, משהו יפה, משהו, מה שנראה לך כל כך גרוע, בכלל יש פה איזה היבט אחר בדבר. ואז איש היער בא ואומר, תגיד, מה אתה מתלהם מזה? אני יכול לתת לך משהו, שכל פעם שאתה עושה את הטכניקה, כל פעם שאתה עושה אותה, זה יהפוך לך מדבר לדבר, מה הבעיה? נתת לך טכניקה, כל פעם שאתה שים אותו, אתה פתאום תראה שהבהמה מתחילה לנגן. מה זאת אומרת הבהמה מתחילה לנגן? אתה פתאום תראה את המהות של הצורה. אתה פתאום תראה שהבהמה, הגשמי, מתחיל לנגן, איזה ניגון, איזה משהו פנימי. ואז הבן מלך מאוד התלהב מזה. מה הכוונה? יש אנשים, נגיד שהם קוראים ביקוטי מוהר"ן, סיפורי מעשיות, הם כאילו כבר יודעים את הניגון, הם כאילו רואים שיש בזה ניגון, אבל הם לא באמת הגיעו לפנימי, הם כאילו רואים ניגון מסוים, אבל לא הגיעו לניגון הפנימי של כל הניגונים, הגיעו לניגון מסוים, הם מאוד מתלהבים מזה. ואז עכשיו הוא רוצה להיכנס למדינה, אומרים לו לא, אבל אתה לא יכול להיכנס למדינה, למרות שיש לך טכניקה, איך לקחת בהמה ולגרום לה לנגן, אתה עדיין לא יכול להיכנס למדינה, כי בשביל להיכנס למדינה, אתה חייב שלמלך יקראו חכם ולמדינה טיפשים. צריך להיות יותר חכם מכל החכמים. ואז האיש של הסוס, מי היה האיש של הסוס? זה גם היה איש היער, הוא רק התחפש לו כאילו איש סוס. הוא אומר לו, תקשיב, תן לי את זה, אני אתן לך משהו יותר טוב. אני אתן לך להבין דבר מתוך דבר. מה זה אומר להבין דבר מתוך דבר? הכוונה היא שתוכל להסתכל לתוך העומק של התהליכים. כרגע יש לך טכניקה שאתה יכול לקחת תהליכים גשמיים, ולראות מה שפעם גם דיבר, שאתה לוקח את התהליך גשמי, ואתה פתאום רואה את הניגון שלו, אתה כאילו רואה מה הנמשל שלו, ושזה מבחינת זה, וזה מרמז לזה, וזה מקביל לזה, זה נקרא ניגון. זה נקרא לראות את הניגון. שיש לך לימוד, שאתה כל דבר גשמי, אתה יכול להסביר, אוקיי, זה המחויב, זה האפשרי, זה פה, זה שם, זה ככה, ניגון מסוים. אבל בסופו של דבר, כדי להיכנס למדינה, אתה צריך מעבר לזה. ועכשיו יש דבר יותר מתקדם מזה. יותר מתקדם מזה, שאתה גם מבין דבר מתוך דבר. זה בדיוק מה שדיברנו פעם, שיש שתי סוגי הבנות, אתה זוכר? יש הבנה שאתה חוזר, אתה כאילו למדת איך לקחת דברים ולהביא את הניגון שלהם. הבנתי מה הניגון של זה, מה אני לא הבנתי. אבל יש להבין דבר מתוך דבר. עכשיו בוא נבין מה הניגון הזה אומר, למה חייב להבין דבר מתוך דבר? כי אתה בעצם מנסה להבין את מה שנמצא מחוץ להבנה שלך. אתה כבר צריך להבין דבר מתוך דבר, כי את הדבר החיצוני מתוך הדבר הפנימי. וזה היה להבין דבר מתוך דבר. ואז הוא הבין דבר מתוך דבר, הוא אמר, אז אני גם יכול להבין את הכל, אני יכול, הוא כאילו הבין כבר שהוא יכול להבין. הוא עוד לא הבין את הדבר הסופי, אבל הוא כבר הבין, וואלה, יש אפשרות להבין, זה לא בשמיים. אתה מבין את הכוונה? אוקיי, מה אתה מבין מכל הסיפור הזה? יש סיפור ארוך, מה הבנת מהקטע שסיפרנו מהסיפור? יש פה כמה רעיונות. תן את הרעיונות שאתה הבנת מהסיפור. נגיד, לא יודע, אחד הרעיונות, נגיד, הבנת המציאות לפי
לפי קנה מידה של האמת, או לפי קנה מידה סובייקטיבי שלנו. בסיפור הזה? ממש עכשיו דיברנו? כן, גם סלרה נגיד. אוקיי, איך הגעת לזה? לסיפור הקודם נגיד. לסיפור הקודם. מה זאת אומרת? ועדיין המרוחה. אוקיי, שמה? כל הרדיפה, כל הרע, כל המקוס, אתה מגבל. שאתה כאילו תופס את המציאות לפי הרפוס הסובייקטיבי שלך. אבל אם תראו אותה לפי המציאות, לפי הראייה של המלך, נגיד. אז הגן זה דווקא הדבר הטוב ביותר. וכל זה כשהמלך נמצא בצד של הגן. כן. אם הוא במרכז, זה משובע בכלל מלכתחילה. כן. זה גם נגיד. כל מיני מצבים נפשיים שאתה רואה כאילו טוב, כלומר כל מיני מצבים נפשיים שאתה... שאלה, מה אתה עושה כשרודפים אחריך? האם אתה בורח, אז אתה אומר, הגן הזה על הפנים, אי אפשר להיכנס לשם, כל מי שנכנס חוטפים אחריו. אז אתה אומר, רגע, מה המהות? מישהו באמת מרביץ לו? מה באמת, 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 באמת זה חיסרון? או שרק נראה לי שזה חיסרון? אין את הכוונה. כי הפחדים של הבן אדם הם מאוד קשים. אבל זה משהו שרק, רגע, אבל מה האמת? באמת זה כל כך רע הפחד הזה? מה הפחד מהאם עליך שהוא יעשה לך? אני אעשה לך ככה, אני אעשה לך ככה, אתה אומר להזמן. לך, מה אני אעשה לך? אני אומר להזמן. כתל, מה הוא עושה לך בפועל? הוא משתק אותך נגיד, אבל לא משתק אותך, רק אתה מתחיל לברוח ממנו. אם בן אדם נכנס לתוך הפחדים שלו, הוא מתחיל לברוח, אז הוא מתחיל לסבול. אם אתה בא לפחד, אמרו לו, לא מפחד ממך. הוא בא, מפחיד אותך עוד יותר, לא מפחד ממך, עוד יותר, לא מפחד ממך, הוא בסוף נעלם, הוא בסוף הולך. אבל אם אתה בשנייה אחת אמרת לה, וואה, מפחד, עכשיו התחלת לחטוף מכות. לא, חטפת מכות בגלל שברחת ממנו, לא בגללו. יש פה סיפור דומה במעשה מהחיגר. מעשה מהחיגר, זה נקרא, סיפור ג' עכשיו זה כמה סיפורים, זה סיפורים מורכבים, הסיפורים האלה. פעם אחת היה חכם. יש לו גם סיפורים קצרים, אני חושב. יש הכל, יש קצרים, יש ארוכים, יש הכל. סיפורים ארוכים, זה סכם גדול. לא, קוראים את זה עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עד שמבינים, מה הבעיה? מה, זה לא מורכב כל כך. לא מורכב. שלח, בכל מקרה, היה לשד. אבל יש יחס, נגיד, בין החלקים של הסיפור לכל הסיפור? בעיקרון כל סיפור הוא בפני עצמו, ויש את הסיפור הכללי כאילו. וכל סיפור הוא גם בפני עצמו קיים. בכל מקרה, זה הולך ככה, יש פה איזה סיפור שכאילו הצדיק היה במדבר, והוא בא לגור איפה שהיה שדים. הוא אמר לו, אמר המלך לזקן, המלך זה מלך השדים, אמר לזקן, איך אתה בא לשבת על מקום שלנו? איך אתה בא לגור באזור שלנו? מה אתה בא לגור בכלל? אמר לו הזקן, הצדיק, למלך של השדים, אמר לו, מה זה השדים הפחדים, הדברים? אמר לו, מפני מה הוא מקומך? למה אתה? הוא מקום שלי בכלל. אמר לו, מה זאת אומרת, למה אני גר במקום שלך? זה מקום שלך? זה מקום שלי. אמר לו, אין אתה מתיראה ממני? מה, אתה לא מפחד ממני? השיב לו לב, אמר לו, לא, לא מפחד ממך. אמר לו, אין אתה מתיראה, מה, אתה לא מפחד? לפשט עצמו, ונעשה גדול מאוד עד השמיים ורצה לבולעו. אז המלך של השדים, כאילו, הוריד מעצמו את התחפושת, ונהיה גדול, כמו בסרטים, ונהיה גדול עד השמיים, אמר לו, אני אבלע אותך עכשיו. אמר לזה, כן, אף על פי כן, אין לי מתיירי כלל. אני בכלל לא מפחד ממך. אחי, אם אני רוצה, תהיה אתה מתיירי ממני. רק תיזהר לך, כי אני יכול להיים עליך פה. ומה עשה? והלך והתפלל קצת. אז מה הצדיק עשה? הלך והתפלל קצת. קודם כל בדימוי, המלך של השדים זה כאילו הפחד. שהוא אמר לו, מה, אתה לא מפחד ממני? אמר לו, לא. ואז הוא כאילו בא פחד ענק מפה עד השמיים, פחד הכי גדול. והצדיק אמר לו, לא, לא מפחד ממך. אמר לו, אבל אתה יכול לפחד ממני, הצדיק אמר לו, למה? והלך והתפלל קצת.
מה זאת אומרת היא פעד? קצת התבונן, ונעשה אב וענן גדול, והיו רעמים גדולים. מה זה רעמים? רבי נחמן אומר שהמוח מתחיל לזוז, זה נקרא רעמים. והרעם הורג אותם, ונהרגו כל עשרי מלוכה שלו שהיו עמו. ולא נשארו כי אם הוא עם האחד שהיה עם השם בתוך העיגול, וביקש אותו שאפשר קרם ופסק. בכל מקרה, מה זה הרעמים? הכוונה היא שאם אתה מתחיל להפעיל את השכל שלך, כל הפחדים נעלמים. עכשיו, אם אתה כבר צדיק, אז אפילו מספיק שתעשה קצת תפילה ויהיה קצת רעמים, זה כבר הגשם אף. תבינו, בעיקרון אתה יכול להיות עם השכל או משהו כזה, להעיף את כל הזה. ואז המלך הזה של השדים אמר לו, תקשיב, מאחר שאתה איש כזה, אני אתן לך ספר עם כל המשפחות של השדים. אני עכשיו אגלה לך את כל הפחדים, את כל הבעיות הנפשיות, את כל הדברים. הוא אומר לו, כי יש בעלי שמות, יש כאלה שמתעסקים בריפוי, שאינם מודים רק למשפחה אחת, יש פסיכולוגים שהם מודים רק כמשפחה אחת לטפל, רק בעוד כאלה, רק בעוד כאלה. ואפילו אותה משפחה אינם מודים בשלימות, וכמה שהם מטפלים, נגיד שהם פסיכולוג שמטפל בנושא ילדים, דוגמה, גם כשהוא מתעסק בנושא הזה, הוא לא באמת בשלמות יודע לטפל בילדים, או בזוגיות, או בחרדות, או בטראומות, או בזה. אני אתן לך ספר שכתוב בו כל המשפחות. תן לך ספר שאתה יכול את כל הבעיות לפתור, כל מה שזה לך תפתור.